פתח תקווה, רון סירוטה, פתח תקווה, ניקיטה קוזמין, ראשון, אלן בלומין, ראשון, אריאל חיימוב, ראשון, רון אוזילוב, בת ים, רוני ריבקין, בת ים, אדם שמס, נתניה, ליזה דבוי! ליזה דבוי! תת"מי מספר 3, להתכונן. ליזה דבוי! דבוי! דוצ'ינקה נבוי! דבוי ליזה! מורים ולוחמים, אם לא תעלו למעלה, אנחנו מרגע זה נפסיק את הקרבות. זו הזרה האחרונה, אנחנו נפסיק את הקרבות. אני מבקש מאחורי הקו, כולם מאחורי הקו. להתכונן. קוצמן, קוזמין ניקיטה, מקצה 3, תת"מי מספר 3. Лиза! Но она не специально. מקצה מספר 3, להתכונן, השמות שהקראתי.